לפני שמתחילים וידוי קטן. אני יהודה לימן, אני מחזיק ברישיון נהיגה כבר 23 שנים ועדיין לא הצלחתי להתגבר על החרדה ועל החשש ברגע שאני צריך להכניס את האוטו שלי למוסך. אין דבר ששנוא עליי יותר מאשר יום שמתחיל עם מוסך. אתה מגיע למוסך אתה מביא למוסכניק את המפתחות של הרכב, הוא מחרבש לך כל מיני מילים כמו קרבורטור, אינס... כל מיני מילים שנשמעות כמו קללות, אתה מהנהן כן עם הראש, כאילו אתה מבין בכלל מה הוא מדבר, מחכה בחדר ההמתנה, שם אתה שותה לעצמך את המנת קפה של קפה שחור השנתי שלך, ומחכה בקוצר רוח שיבקש את הכרטיס אשראי, שתעביר, תשתתף בבניית המרפסת שלו. ותלך לדרכך ושהחוויה הזאת תהיה מאחוריך. כן, לא הצלחתי להתגבר. דווקא אני מצאתי את עצמי, ששונא מוסכים, כמטפל יושב כמוסכניק בחדר הטיפול. ומקבל מתבגרים מדי יום במוסך שלי, מטפל בהם בזמן שההורים שלהם יושבים בחדר ההמתנה. שותים להם את הקפה, שאני אצא ואני אזרוק להם כמה שמות, ככה יש לבן שלכם, ככה וככה, הם יעשו לי כן עם הראש, אני אתקן להם את הילד, ואז הם יחזרו לחיים שלהם. אני בעצם עובד כפסיכותרפיסט, מומחה לתחום ילדים ונוער, מנהלת מרכז לימן ומרצה בקרייה האקדמית אונו. התחלתי את דרכי כעובד סוציאלי קליני, כפסיכותרפיסט, עם התמחות בילדים ונוער בסיכון. בתחילת דרכי מצאתי את עצמי יושב בחדר טיפול עם מתבגרים שנה, שנה וחצי, שנתיים. מי היה שולח אותם? בעצם הבתי ספר היו שולחים אותם, או אנשים, ההורים שלהם היו שולחים אותם לטיפול, ואומרים, קחו, תקנו את הילד, תחזירו אותו לבית הספר. וככה הייתי עושה. עד שנתקלתי באותם מתבגרים, שאני קורא להם סרבני טיפול, שבעצם עזרו לי לגבש את הגישה, שאני קורא לה גישת המעטפת, שפיתחתי עם השנים. והגישה הזאת בעצם אומרת, במקום שהילד ילך שוב פעם לחדר הטיפול, שוב פעם ייכנס למוסך, שוב פעם ירגיש כאילו יש לו בעיה, והנה הוא עובר ממוסך למוסך כי אף אחד לא מצליח לתקן אותו, בואו ניקח את המתבגר, נשאיר אותו במקום הטבעי שלו, נביא את כל הסביבה שלו, ונלמד את כל הסביבה שלו בעצם את אותן מיומנויות, כדי לה, להביא לשינוי ולהניע שינוי בחיים של המתבגר. אני אגלה לכם גם סוד קטן, לרוב המתבגר בכלל לא יודע שההורים שלו וכל הסביבה בעצם עוברים את אותה תהליך. לזה קראתי גישת המעטפת, ובעצם סביב הגישה הזו הקמתי את מרכז לימן, וזה גם הגישה שאני מרצה עליה בקריאה האקדמית אונו, בפקולטה לחינוך. בעצם כשאנחנו כמבוגרים מחליטים להיכנס לטיפול, ברור לנו מאוד על מה אנחנו רוצים לטפל, במה אנחנו רוצים בעצם להניע שינוי. כשאנחנו לוקחים מתבגר ומכניסים אותו לחדר הטיפול, לרוב המתבגר בעצמו לא יודע בכלל מה הוא רוצה לעבוד. יכול להיות שהיועצת יודעת, יכול להיות שההורים שלו יודעים על מה הם רוצים שהוא יעבוד, אבל המתבגר לרוב לא יודע בכלל על מה הוא רוצה לעבוד. וככה אנחנו מוצאים את עצמנו בחדר הטיפול, שנה, שנתיים, שלוש, למתבגר הרבה פעמים נורא כיף לשבת בחדר הטיפול. הוא מגיע, יוצר קשר עם המטפל, אבל בעצם המתבגר עצמו לא עובד על אותם דברים שבעצם כל הסביבה שלו רוצה שהוא יטפל. ואז מגיעים ההורים והסביבה ואומרים, הטיפול נכשל. ואני אומר, לא הטיפול נכשל, המוסך יכול להיות מוסך מצוין, אבל לא ברור מאוד לרכב למה הוא רוצה להיכנס לתוך המוסך. ולכן אני אומר, בואו נשאיר את המתבגר במקום הטבעי שלו, במקום שכל פעם הוא יחליף מוסכים וזה יוריד לו את הביטחון העצמי. בואו ניקח בעצם, ובאמצעות כל הסביבה, נהפוך את כל הסביבה לסביבה תרפואיטית. במקום שעה סטרילית בחדר הטיפול, נייצר מצב ש-24/7 יש לנו סביבה טיפולית, סביב המתבגר. היום אני יודע להגיד שהשיטה הזאת, הגישה הזאת, גישת המעטפת, עובדת ויעילה יותר. ולמה? כי אנחנו מצליחים להניע שינוי הרבה יותר מהר. כי אמרתי לכם, יש לנו הרבה יותר שעות מוסך, אם תרצו. ודבר שני, גם כל הסביבה של המתבגר, האחים שלו, ההורים שלו, כולם נהנים מאותה, מאותו שינוי, כולם נהנים מאותו שינוי שהמתבגר ובעצם ההורים שלו עוברים. בעצם אותם סרבני טיפול שהכרתי בתחילת דרכי, עזרו לי להקים את פגישת המעטפת. אז איך בעצם הגישה עובדת? גישת המעטפת מורכבת מכוכבים, עוגני תקשורת, יעדים וכלים. ייעוץ וליווי של הורים רבים הוכיח להם ולי שאפשר לצלוח את גיל ההתבגרות הנורא ולהישאר שבויים. כי בואו, כל ההורים רוצים את טובת הילדים שלהם, פשוט בדרך משהו התפקש להם עם המתבגרים. בספר שכתבתי העוסק בגישת המעטפת אני בעצם מנגיש את עולם הטיפול להורים. בספר בעצם אני לוקח את גישת המעטפת ופורט ונותן דוגמאות והסברים בכלים מדויקים איך הורה יכול להפוך להיות משמעותי וחלק מהשינוי בחיי הילד. לדוגמה, אחד מהכלים העיקריים שאני משתמש בהם זה בעצם לתת לילד לשלם מחירים. אני קורא לזה שברת, שילמת. הרבה מאוד הורים, כשהילד שלהם טועה, או כשהוא נכשל במבחן, או שהוא... אה, נכנס לאיזשהו טאקלים אחד מהמורים, מה אנחנו עושים כהורים? ישר אנחנו מתערבים, מרימים את הטלפון, מתקשרים לאותו, לאותו מורה ואומר להם, ואנחנו מתחילים בעצם לפתור את הסיטואציה לילד. ואז אנחנו חושבים שבעצם אנחנו מטיבים לילד שלנו, נכון? כי הוא קיבל מועד ב', כי עכשיו המורה יתייחס אליו יותר טוב. אנחנו יודעים להגיד שהרי העולם האמיתי לא מתקיים כך. ילד שיוצא בסופו של דבר כעצמאי לעולם שלא יודע לפתור בעצמו את הקשיים שלו, שלא יודע בעצם איך לצלוח את החיים, זה בהכרח ילד שלא יצליח. והרי אנחנו כהורים רוצים שהילדים שלנו יצליחו. ולכן הרבה פעמים אני אומר להורים, ואני גם מפרט את זה בספר, שימו לעצמכם יעדים. מה היעד שלכם כהורים? האם היעד שלכם שהוא יקבל מועד ב', או היעד שלכם שיהיה עצמאי ויוכל בעצם לפתור סיטואציות בחיים שלו, אוקיי? אז בעצם אני לוקח את ההורים ומאמן אותם כדי לאמן את הילדים שלהם. ואנחנו מאמנים את הילדים ואת המתבגרים כדי שיצאו לחיים עם כלים כדי להצליח. כי הרי כל הורה, תשאלו כל הורה כאן, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים בסוף שהילדים שלנו יצלחו את החיים. ויצליחו בסוף בחיים ולהוציא אותם כדמויות משמעותיות שמרגישים משמעותיים להם ולסביבה. ולכן זה הכרחי שאת הכלים יקבלו ההורים והסביבה ולא הילד עצמו. בעצם כל הסביבה מאמנת את הילד כדי להוציא ילד שהוא משמעותי לעצמו ולסביבתו. וכן, אני יודע, גיל ההתבגרות זה גיל סוער, כן, אני זוכר מה אני העברתי את ההורים שלי. גיל שהוא סופר סופר סוער, אבל הוא גם סופר סופר משמעותי. ואם בסוף אנחנו כהורים מקבלים את הכלים והופכים להיות משמעותיים בחיי הילדים שלנו, אנחנו בעצם זורעים את הזרע כדי שבסופו של דבר יש לנו עוד הרבה שנים עם הילד שלנו, וכדי לראות את הילד שלנו משגשג ופורח ומצליח בחיים. אז בהצלחה במסע. תודה רבה.